לשלוח ובין 100 גם לנוח, זה נכון. שמעת הבנה זה שצריך לא להפסיק להתגבר על היצר הטבעי שלנו ולהתפתח כל הזמן. אם יש דברים שהיצר רוצה לעשות וההיגיון לצערנו יש מי שחסר לי הכי הרבה בו זה החבר שלי אריה, שלא הצליח להגיע עד כאן, סבא וסבא גדול שלכם, והיה לי חברות מיוחדת איתו, אני חושב, ולכן למעשה זאת מהדורה שנייה. הראשונה התרחשה בנגב. אנחנו רצינו בהתחלה שכולנו נהיה ביחד שם, אבל הסתבר שזה קצת קשה בשביל החיפאים להגיע, ואז עשינו את זה בשני שלבים. קודם המירונים ואחר כך הרוקרים. כמו שאמרתי, לא יודע לבטא כמה שטוב לי להיות איתכם. אז תודה וערב נעים. נצלם אותו. זה טוויל שקדים. טוויל שקדים בשבילך. תודה. היום יום הולדת לנתן. זה קורה שהדרך